קובי, בת 36, נשואה +2, בפלאפון 16 שנה, 11 שנה מתוכם בחטיבה העסקית. התפקיד הנוכחי שלי, אני 2.5 במחלקת משווקים עסקיים וריסיילרים, תחת אריק מירון. נועם עיניים, המחלקה שלי, הוא מצחיק בטירוף, הוא חקיין מעולה, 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 והוא אחד האנשים שהכי מצחיקים אותי. טוב, האמת שזה לא חוכמה גדולה, את רוני כל דבר מצחיק. סדנת בישול, זה הדבר שאני הכי פחות טובה בו. מאז שאני במחלקה, יאמר לזכות המחלקה, התחלתי לבשל בקטנה, אבל יוצאים מדברים טעימים. כישרון שחסר לי זה יכולת לספר בדיחות. אני יכולה לשמוע את אותה בדיחה 10 פעמים, וזה בדיוק אותו דבר, זה יצחיק אותי, אבל אני לא אוכל לספר אותה, וזה משהו שאני מרגישה חסך מאוד מאוד גדול. 3 חברים, גרוזיני, אתיופי וקורדי, יוצאים לחופשה במלון. איך שהם מגיעים, עוברת איזה פצצה יפהפייה, נדלקה על הקורדי. אומרת לו, אותך אני רוצה. הגרוזיני והאתיופים משכנעים אותה, תשמעי, אני יותר יפה, אני יותר גבוה, אני יותר... אומרת, לא, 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 הולכת לקורדי, אומרת לו, אותך אני רוצה. 6:30 בבוקר, אתה בא אליי לחדר. הקורדי מבסוט, בא לגרוזיני, אומר לו, תעשה טובה, תעיר אותי 6 בבוקר שאני לא יאחר. הולך לישון. טוב, האתיופי והגרוזיני מבואסים, האתיופי אומר לגרוזיני, תשמע, בוא נעשה כזה דבר, בוא נצבע אותו, ככה בשחור, ובבוקר ילך יתראה שחור, היא תסלק אותו מהחדר. הם מבסוטים מהרעיון, הולכים אליו לקורדי, הוא ישן, הם צובעים אותו בשחור. 6 בבוקר הגרוזיני מעיר אותו, אומר לו, קום, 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 אתה מאחר, מהר, מהר. הקורדי קם, לא חושב, מתחיל לרוץ, מגיע אליה לחדר, היא פותחת את הדלת, רואה אותו שחור, נבלת. אומרת לו, לך מפה, אני לא רוצה אותך, אני רציתי את הקורדי. אומרת, זה אני הקורדי. אומרת לו, לא, זה לא אתה, אתה שחור. הקורדי הולך למראה, מסתכל. רואה את עצמו שחור, אומר, יא אללה, בן זונה הגרוזיני, העיר את האתיופי. עם ספר טוב, סרט טוב, אני ועצמי, כמו שאומרים. ספר שיפעת הביאה לי אותו לאחרונה, זה דרך הגחליליות. ספר יפה, מעניין, זורם, אמנם עבה, אבל נהניתי בכל רגע. שאריות של החיים, של עידן רייכל. משהו שחשוב לדעת עליי זה שאני שותה רק מים. רק מים. אני ואלנה מהמחלקה שלי טוענות שזה הדבר היחידי שאני יודעת לעשות והכי טוב, זה פתיתים ושניצל. להרעיד את הרגל, להקפיץ את הרגל, כן, זה הרגל שעזב אותי לתקופה מסוימת, אבל חזר. זה משהו שלא הרבה יודעים עליי, אבל החלום שלי מאז ומתמיד היה להיות שחקנית. אפילו למדתי תיאטרון בתיכון. יש לי בגרות בתיאטרון, יצאתי 95, כן, ציון גבוה. זה משהו שתמיד חלמתי להיות.